ברוכים הבאים למערכת ההזדהות הלאומית, המאפשרת לכם לבצע פעולות דיגיטליות מזוהות ומאובטחות מול הממשלה והרשויות המקומיות. איך מתחברים למערכת? שימו לב, ההתחברות תתאפשר רק אחרי הרשמה ראשונית. כבר נרשמתם? מעולה. יש כמה דרכים להתחברות. הדרך הקלה והמהירה ביותר היא שימוש בסיסמה אישית וקבלת קוד חד פעמי. בואו נראה יחד איך זה מתבצע. הכניסו את מספר הזהות שלכם ואת הסיסמה שבחרתם בעת ההרשמה. לא זוכרים את הסיסמה? בחרו בשכחתי סיסמה ועקבו אחרי ההוראות. בשלב הבא תקבלו קוד חד פעמי לטלפון הנייד שנרשמתם איתו למערכת. לא קיבלתם את הקוד? תוכלו לקבל אותו גם לתיבת הדואר האלקטרוני שלכם. לאחר שתקלידו את הקוד שקיבלתם, תעברו אוטומטית לשירות המבוקש שרציתם להגיע אליו. לנוחיותכם, יש דרכים נוספות להתחבר. יש ברשותכם תעודת זהות ביומטרית, תעודת זהות חכמה בצירוף קוד אישי? מצוין, אבל בשביל זה תצטרכו קורא כרטיס חכם ותעודה ביומטרית פעילה, שמצורף אליה קוד אישי שקיבלתם בעת קבלת תעודת הזהות. אם אין ברשותכם קורא כרטיסים, תוכלו להתחבר באמצעות כל עמדת שירות ברחבי הארץ. דרך נוספת להתחברות היא באמצעות אפליקציית gov.id, המאפשרת התחברות מהירה ללא צורך בהקלדה של סיסמה. ההתחברות מתבצעת דרך אפליקציה ייעודית, שבה תוכלו להזדהות בעזרת זיהוי פנים, טביעת אצבע או סיסמה לבחירתכם. את האפליקציה יש לקשר באופן חד פעמי לחשבון שיצרתם בעת ההרשמה למערכת ההזדהות הלאומית. יש ברשותכם כרטיס חכם? זאת דרך נוספת להתחבר. כדי להתחבר בעזרתו, תצטרכו את הקוד האישי של הכרטיס וקורא כרטיסים חכם. בחרו את הדרך הנוחה והמתאימה לכם, והיכנסו בקלות לשירותי הדיגיטל של ישראל.